שלום, היום נלמד איך להתקין על שרת אחסון בחינם, שזאת אומרת כמו הכונן קשיח שיש לכם במחשב, רק שהוא באינטרנט שכולם יכלו לראות אותו. נלמד להתקין וורדפרס, שזו מערכת לבניית אתרים, היא חינמית בקוד פתוח, זאת אומרת אתם יכולים להשתמש בה בלי לשלם גרוש. היא מערכת מאוד פשוטה, מאוד קלה לשימוש, עם מלא תוספים. נגיד אם אתם רוצים להוסיף חנות וירטואלית, אתם פשוט נגיד מורידים ומעלים לאתר, או מחפשים במנוע חיפוש של וורדפרס את התוסף שאתם רוצים. אז בואו נתחיל. אני אשתמש הפעם בדפדפן אקספלור. חשוב מאוד לפתוח אימייל חדש. השרת שאנחנו נפתח בו את השרת אחסון שבו נקים את הוורדפרס הוא חינם שקוראים לו 000 webhost.com, וחשוב מאוד, חייב שיהיה לכם אימייל או של ג'ימייל או של יאו. אם לא, אז אתם לא תצליחו. לחברה הזאת שאנחנו בונים ממנה עכשיו את שרת האחסון יש שתי גרסאות. יש גרסה של החינם של 1.5 ג'יגה בייט 1500 מגה בייט, והגרסה של פרימיום שזה הכל ללא הגבלה, הכל, אבל אנחנו נסתפק בזה כי אנחנו לא בקושי נשתמש בזה בממשק. 1500 מגה בייט זה מלא, המערכת עצמה היא 6 או 7 מגה בייט שזה כלום. גם אם תוסיפו למערכת מלא תמונות עדיין זה יהיה ממש קצת, יישאר לכם המון מקום, אתם לא צריכים את כל התוספים. אז בואו נתחיל לפתוח את האתר. נגיד נקרא לו, אני סתם אמציא עכשיו שם WordPress for you. נראה אחר כך אם זה פנוי. נרשום פרטים, נרשום את האימייל של ג'ימייל או של יאו. נרשום סיסמה. הסיסמה לא צריכה להיות חזקה במיוחד, אבל לא קלה במיוחד, כי בממשק הזה אתם בקושי תשתמשו אולי רק פעמיים, אלא אם כן אתם תרצו להסיר את המערכת, אבל זה לא עניין לעכשיו. בואו נראה, נמלא את הקוד. אוקיי, צריך לאשר לתנאי השימוש ולהירשם. לי כבר יש ניסיון במערכת הזאת, אני יודע שהיא מאוד קלה, מאוד פשוטה. עוד מעט אולי בסרטון למטה אני ארשום לכם כמה אתרים שנבנו בעזרת וורדפרס. תוכלו לראות איזה מערכת מדהימה שאפשר להפיק ממנה אתרים מושלמים. עכשיו צריך להיכנס לאימייל, את זה אפשר לסגור. הנה, קיבלנו כבר הודעה. ניכנס לקישור, מבקשים מאיתנו לעשות ריפרש, לטעון את הדף, אפשר ללחוץ F5. הנה כבר נטען לי Go to see panel, נלחץ על זה, ועכשיו השלב הבא מגיע. את זה אפשר לסגור. יש עכשיו להוריד תוכנה שקוראים לה FTP, תוכנה שקוראים לה FileZilla. היא תוכנה מסוג FTP, אתם לא צריכים כל כך להבין את זה, זה פשוט תוכנה שאתם יכולים בעזרתה להעלות קבצים לשרת האחסון, כי ככה אתם לא יכולים להעלות לכאן קבצים, אתם צריכים תוכנה שבעזרתה תעשו את זה. התוכנה היא חינמית. יש עוד כמה תוכנות כאלה. אתם יכולים להוריד גרסה של Windows, אלא אם כן יש לכם Windows מערכת הפעלה אחרת, לינוקס, Mac OS, אבל
באמיתי זה לא כל כך משנה, הכל זה אותו דבר. לי כבר יש את התוכנה, התקנה מאוד פשוטה. ניכנס אל התוכנה. הנה, זה ככה נראה. שנייה, בואו נגרור את זה לכאן. ככה נראה ממשק. כאן בעצם זה כל מה שיש בתוך שרת אחסון. אתם לא תשתמשו בזה הרבה, רק כדי להעלות את הוורדפרס. עכשיו מה שתעשו, תמצאו את הכפתור של FTP, תלחצו על הכפתור, ועכשיו בתוכנה של FTP תלחצו על הכפתור הזה, פתיחת מנהל אתרים, אתר חדש, תשנו את זה לרגיל ותעבירו את הפרטים. הסיסמה היא הסיסמה שבחרתם מתי שנרשמתם. עכשיו יש ללחוץ על התחברות. אם תהיה כאן הודעת שגיאה בצבע אדום, כנראה יש לכם בעיה באינטרנט או שלא רשמתם את הפרטים נכון. אז בינתיים את זה נמזער, את זה נשאיר כי נצטרך את זה אחר כך. עכשיו יש להיכנס לאתר וורדפרס בעברית, שכחתי לציין שהמערכת בעברית מלאה. יש ללחוץ Hebrew עברית נקודה וורדפרס. כמובן הקישורים יהיו מתחת לסרטון. נכנס לי לוורדפרס באנגלית, ניכנס לעברית. הנה, לדף בית, אתם לא צריכים לקרוא את כל זה. נגיד אפשר לראות כמה אתרים שמשתמשים במערכת הזאת, נגיד מקדונלדס, זה מערכת של וורדפרס. יש כאן מלא אתרים, זה האתרים שוורדפרס אומרת שהם ראויים לציון, כלומר מעדכנים אותם המון וזה. עכשיו יש לי ללחוץ על הכפתור הזה, אני אעשה שמור בשם בגוגל כרום, פשוט תוכלו לגרור את זה לשולחן העבודה. עכשיו אני לא משתמש בגוגל כרום, אתם יודעים מה, אני אשים את זה במסמכים, שמור. את זה אני עכשיו יכול לסגור, ואני אכנס לתיקיית מסמכים. ומה שאני עכשיו אני אצטרך לחלץ את הקובץ, נפתח אותו, או שאני אעשה חלץ, אני אעשה חלץ לכאן. חלץ לכאן זה אומר להעביר את התיקייה שנמצאת בתוך זה לתיקייה הזאתי. את זה כבר לא נצטרך להשתמש בו. זה בעצם כל זה, זה סוג של המערכת. עכשיו נמזער את אינטרנט אקספלורר, את השרת, את ה-cPanel של השרת. ניכנס לפייל זילה, ניכנס לתיקיית public HTML. רגע, זה טוען. כאשר התיקייה נפתחת, יש להיכנס לתיקייה של וורדפרס. רק לפני שאני מעלה את זה, אתם בינתיים יכולים לגרור את כל זה לכאן. צריך להראות לכם משהו, איך בינתיים האתר נראה. זה לא אתר, זה כמו דיסק און קי. אתם יכולים לעלות לכאן כל קובץ, במקום לשים כאן סוג של אתר, אתם יכולים להפוך את זה לדיסק און קי. ואם נגיד אתם צריכים לגרור את כל זה לכאן באמיתי, אבל אם נגיד אתם רוצים להתקין כמה אתרים, נגיד וורדפרס וג'ומלה, תוכלו לגרור רק את התיקייה לכאן,
ומתי שתיכנסו, שנייה אני אכנס עוד פעם לקישור, אז כאן תופיע לכם תיקייה בשם וורדפרס, תיכנסו אליה ואז תראו את האתר. אבל אנחנו לא עושים ככה, אנחנו נסמן את כל הקבצים, נעביר אותם לכאן, זה לוקח קצת זמן ואנחנו נחזור אליכם מתי שכל הקבצים יועלו אלינו. אוקיי, אחרי שהקבצים הועלו לאתר, ניתן לראות אותם כאן. יש לבדוק שהם בתוך התיקייה public HTML. עכשיו אפשר לסגור את זה, לא נצטרך את זה יותר. עכשיו ניכנס לזה, לכתובת אתר. יש לנו כאן הודעה להתקנת וורדפרס בעברית. יש ליצור קובץ הגדרות בשם wp config.php. המערכת צריכה אותו בשביל להתחיל בהתקנה. אז אנחנו נלמד אתכם איך ליצור אותו. אתם לא צריכים לדעת ידע בתכנות. ב-C פאנל, בקונטרול פאנל של שרת האחסון ניתן ליצור את זה, זה מאוד פשוט. לחץ על ליצור קובץ הגדרות, המשך, מבקשים מאיתנו כאן פרטים. אז מה שנעשה עכשיו זה נלחץ על MySQL, את זה אפשר לעשות את זה ממש פשוט, זה אפשר לומר שזה חד פעמי, אתם לא תשתמשו בזה, מאוד קל ליצור את זה, משתמשים בזה רק פעם אחת. נקרא לזה לדוגמה עידן 1, 2, 3, עידן 1, 2, 3, נמשיך. הנה, זה מה שהם נותנים לנו. את זה יש להעתיק לכאן. זה אותו דבר, אז נעתיק אותו לכאן. הסיסמה ושרת מסד הנתונים. זה מה שיש הראשון. שלח. הגישה למסד הנתונים, תקינה, לוחצים על התקנה. שמשתמש נשאיר אותו אדמין, סיסמה. כאן צריך לשים משהו מאוד חזק, וזה אתם כבר לא תשתמשו, אפשר לסגור את זה. זה עכשיו מה שאתם משתמשו בו. כתובת אימייל, עידן, איך שנרשמנו, באותה כתובת שנרשמנו, עידן.mail@gmail.com. את זה אתם צריכים לבחור, אם לאפשר למנועי חיפוש כמו גוגל ובינג, לאפשר לכתובת, לאתר להופיע שם. כמובן שהוא לא יופיע בשם הראשון, אבל עם הזמן, אם יהיו לכם המון כניסות, אז זה יופיע בין אחת האפשרויות הראשונות. בואו נחשוב איך נקרא לאתר, איך קראנו לו בכתובת אתר. WordPress for you, נקרא לו WordPress, אתם יודעים מה נקרא לו באנגלית כמו שרשמת שם. WordPress for you, התקנת וורדפרס, התחבר, וכאן בעצם נגמרת ההתקנה שלנו. אתם תוכלו להיכנס לאתר, בינתיים אין לו שום דבר. אולי במדריכים אחרים אני אלמד איך להתקין עיצוב לאתר, איך להשתמש בממשק הניהול. זה דבר שהוא מאוד פשוט, אני אעלה אותו בסרטונים הבאים. אז בינתיים תודה שצפיתם, זה
על לוח בקרה. אז תודה שצפיתם, להתראות.